חזק. שיהיה לו הרבה מתנות. כל הכבוד. אדם, תבחר את מי אתה רוצה לבחור, שיברך. איתן. איתן. חזק. שיהיה הרבה נשיקות, הרבה חיבוקים והרבה אהבה. כל הכבוד. כל הכבוד. מי עוד, אדם? יניב. יניב. שיהיה הרבה מתנות. ואלפיים מתנות. 2000? וואו, תבחר גם בנות. כן. שלי. שלי. שיתנו לו הרבה חיבוקים ושיהיה לו הרבה מתנות. כל הכבוד. מי עוד? שיהיה לך יום שמח, אדם. יום שמח. מי עוד רוצה לברך? תמיר. תמיר? הוא בחר את תמיר. זה יופי. מי עוד? אדם. מי? טוני. טוני. הרבה בלונים. מראה לו מלא בלונים. נו, הנה, ילדה. איך קוראים שגר לה? את אמא ואת אבא. מה יגור? חזק. עם אוכל בפה? שיהיה לו הרבה חברים. זה מאוד חשוב. ובשנה הבאה אמן. שיהיה לך המון מזל טוב, המון שיהיה לך המון חברים ושיהיה לך המון מתנות לעולמים. שיהיה לך הרבה בלונים. מי עוד? כן. כל הכבוד.